3 קילוגרם תפוחים ב-5 קילוגרם אגסים עולים יחד 25 שקלים, 4 קילוגרם תפוחים ב-2 קילוגרם אגסים עולים יחד 17 שקלים, אנחנו צריכים למצוא את מחיר קילוגרם תפוחים ומחיר קילוגרם אגסים, כלומר אלה יהיו המשתנים שלנו. X מחיר קילוגרם תפוחים ו-Y מחיר קילוגרם אגסים. עכשיו אנחנו נבנה את המשוואות על פי המשתנים ועל פי מה שמספרים לנו בשאלה. אז מחיר של 3 קילוגרם תפוחים זה 3X, ומחיר של 5 קילוגרם אגסים זה 5Y, ביחד 25 שקלים. נמשיך הלאה, נבנה את המשוואה השנייה. 4 קילוגרם תפוחים המחיר שלהם זה 4X, 2 קילוגרם אגסים זה 2Y, ואומרים שזה 17. יש לנו פה שתי משוואות, יש שתי נעלמים. נפתור את זה בשיטת המקדמים, נכפיל את זה ב-4 ואת זה ב-3, זה 12x ועוד 20y שווה 100, ו-12x ועוד 6y שווה 51, ואנחנו ניקח את שתי המשוואות ונחסיר. זה מתבטל, ה-x מתבטל, 20 פחות 6 זה 14, y שווה 9, אנחנו נחלק את שתי הגפים ב-14 ונקבל ש-y שווה 3.5. נציב את y באחת המשוואות, נגיד במשוואה השנייה, אז 4x ועוד 3.5 כפול 2 זה 7, שווה 17, אז 4x שווה 10, ו-x שווה 2.5. ניתן תשובה מלאה. שאלו אותנו, אנחנו בעצם חוזרים לשאלה ואנחנו בודקים מה ביקשו מאיתנו, ועל זה אנחנו עונים. אנחנו בחיים לא נשאיר את השאלה ככה, x ו-y, אלא נחזור, נראה ששואלים אותנו מה מחיר קילוגרם תפוחים או מה מחיר קילוגרם אגסים, על זה אנחנו נענה. מחיר קילוגרם תפוחים שתיים וחצי שח, מחיר קילוגרם אגסים 3.5 שח. זהו, עד כאן השאלה.